כמה שנים אף אחד לא דמיין שזה יהיה במיינסטרים. התרגלנו לסבל וכמויות מסחריות, וכשזה בא מהם שמעת תופתע לגלות שרק אם תשקיע ותיצור מהלב אז הבאסים ירדו והקהל יתערב. ואם תפתח את הראש אל תדאג זה לא מכאיב, תשתמש באוזניים ותקשיב, כי לא אכפת לנו מה כולם אומרים, כי זה לא משנה מה כולם חושבים. תוריד את החולצה, תוריד את הכאבים, תרגיש חופשי להוציא את מה שבא מבפנים, כי לא אכפת לנו מה כולם אומרים, כי זה לא משנה מה כולם חושבים. תוריד את החולצה, תוריד את הכאבים, תרגיש חופשי להוציא את מה שבא מבפנים. בא מבפנים. בפנים. אז אחרי שכבר קיבלת את העובדה לפנים שזה וייב אלקטרוני מפרק את החושים, רק תנסה להתעלם מכל מה שמסביב ופשוט מאוד מה כולם חושבים, תוריד את החולצה, תוריד את הכאבים, תרגיש חופשי להוציא את מה שבא מבפנים, כי לא אכפת לנו מה כולם אומרים, כי זה לא משנה מה כולם חושבים. תוריד את החולצה, תוריד את הכאבים, תרגיש חופשי להוציא את מה שבא מבפנים. תרגיש חופשי להוציא את מה שבא מבפנים. בפנים.